ותסורו, ותערקו, ותברחו, ותרחיקו, מעל פלוני, ומעל כל בני ביתו, ולא יהיה לכם כוח, לשלוט בפלוני בן פלוני, ובכל בני ביתו, לא ביום ולא בלילה, לא בהקיץ ולא בחלום, ולא בשום עבר, ברמח איבריו, ולא בשום גיד משסה גידיו, מהיום ולעולם, אמן. נצח צלע בעד, סתר לי, יושב בסתר עליון, חייקי עולה לכיתה א', כולה מלאה התרגשות. היא מדדה היום את התלבושת, היא קיבלה תיק מתנה מסבתא, ועכשיו בבקשה את עברת את זה לכל מי שיצפה אחר כך בסרט. את רוצה לספר לנו משהו? כן. מה? ו? עכשיו שעבור ולעבור עכשיו בכיתה א' כדי לא שעבור בכל הבגדים. מה הציפיות שלך? מהמורה, מהשנה? את המורה שלי. ספרי לנו קצת על התיק, איך התרגשת לקבל אותו? שבאת ומיד לקחתי לך את התיק וחיבקתי אותו ודיברתי אותו. מה אמרת לו? שרוצה להיות קטן ואני אביא לו גם טפו צ'יפס. למי תביאי? לתיק. לתיק תביאי טפו צ'יפס? כן. ומי יאכל את זה? נפתח את הפה שלו ככה, נפתח עוד פה ונשים לו בתוך הפה. יש לו פה. איזה חמוד. ואחר כך מי יאכל את זה מתוך הפה? אני. אז את הפוצ'יפ בסופו של דבר יהיה בשבילך. אני אוחקה. את יודעת מה המדבקה? מה? זה המחיר. 169 ש"ח. מזלה מאוד מלא כסף? כן, אבל זה שווה לקנות לכם כאלו תיקים, מגיע לכם, ילדים צדיקים. סבתא נתנה לכם את זה מתנה מכל הלב. הייתי בודקת איך היא נראית, מסתכלת מול המראה. נו, מוצא חן בעינייך? כן. הכל נראה טוב? כן. מושלם? כן. יופי. דברי. הפה שלו כאן, הנה הפה שלו, וצריכים לפתוח עוד פה, ואני שמה לו את התפוצים בתוך הפה. ועכשיו אני עומדת לכיתה. עכשיו אמא. ביי נא. רבקוש, צדיקה, כמעט ולא הסרטנו אותך. יצא קולס! היי, רבקה, מה את עושה לנו קולס? רבקוש. יופי, תעשי לנו קצת חוכמות. כמו שאנחנו עושים, נכון? הנה, רבקי, תעשי ככה! אני
מה יש לך על הגב? תיק. בשביל מה? בכיתה נורא. מי הביא לך? אמא. מי קנה לך? סבתא. נכון, מה צריך להגיד לסבתא? תודה. תודה רבה מכל הלב, תראה לנו את התיק. אני פותח לו את נו! ופותח לו עוד פה ומכניס לו את התפקיד. גם סוגר את הפה וסוגר את הפה השני. עכשיו אני הולך לכיתה א'. הנה אתה. להתראות, יום טוב. יום טוב. עכשיו בואו נראה לכם איזה מתנה מנדי נתן לעצמו בראש לכבוד כיתה א'. אתמול הוא התיישב, לקח מספריים מול המראה והתחיל לגזור לעצמו את השיער. אתם רואים את הקרחות? כן. לכבוד כיתה א', אני ילד גדול, אני מספר את עצמי לבד, לא מחכה לאמא. דיני עולה לגן? לגן? רחל. גם לדיני יש פוני קצר. אף ילד לא דילג על זה לבינתיים. חייקי, מנדי, דיני, כל אחד נגע בשערו. מי זה רודף אחריי? רבקה התחילה ללכת בגיל שנה ו3.5 חודשים להסריט את דיני. היא אמרה לי רגע, והיא הלכה להסתרק. דיני הצדיקה מסתרקת מול המראה. דיני, תראי לנו כמה את יפה. וואו, איזו יפה. זהו דינדוש? אתם יודעים? דיני, את מי את הכי אוהבת בעולם? לא בכוח. אם את אוהבת אותה, לא בכוח. רבקוש. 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 דיבו עליי. חייקי קבוצת לב. רבקה, תביא לי מוצץ. רבקה, תביא לי את המוצץ. רבקה. קבוצת לב. מה את עושה שם? ירד אברהם מהכרכרה המפוארת ופתח בריצה מהירה אל עבר הוריו. רבקה? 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 היום יום רביעי, כ"ט מנחם אב, תשס"ו. אנחנו במפגש משפחתי לכבוד היום הולדת של סבתא שפרה מעמנואל ולכבוד שובו של דודו מלבנון, שובו בשלום. שמתי את הילד צורחת, את זה. מה? יש פה מצאתי שואב. אבל מה? אני פילצה. תביא לי את היד. אמא פעם פילצה. יש כזה דבר, לפעמים הוא מבושל, בטיפ-טיפה שרוף אז הוא מאוד טעים. בבקשה איזה משהו בשביל הקבב. סתמית, פשוט תקצר, תגיד בסבתא. מצלמים אתכם. אני לא אוהבת שמצלמים. ראיתי פעם, ראית פלפל שרוף? שים אותך, מה זה מצלמים? כל מה שהתפרה
סליטים. תסתובב אליי. התחילו, הורחימו. הנה פרצוף יפה, אני יפה. אוסף, אתה רוצה אותה... היא רוצה פוטו. פוטו. הלו, פוטו. לא ללקק. בלי ירוק. לאט הטוב. את רואה? לא צריך. זה שורף! בואי תסתרפי. אלוקים. חם, חם לו, בוער לו. למה טיפה את הכיסא הזה? מצלמים אתכם. יאללה, מתי אתם עושים על האש בבית שלנו? עשינו כבר. אני תמיד מזמינה אתכם, כבר נמאס לי לבקש שתבואו. כבר עשינו. הדעת זה נשמע כבר הרבה זמן. דעת, על האש יהיה הדעת. לנו יש לך, לא משתמשים. ודוב, יש לנו סרט שלך. מה אתה עושה פרצוף? דוב, יש לנו סרט שלך. אני לא יכול להיות איתי. בשבילי? בואי, הנה, יש לה סלט בשל. ברוך השם, משפחה רצינית, מסודרת. עם כל האביזרים, עם כל האביזרים הגיעה. שלך, סוף סוף היא יודעת כבר ללכת בגורש לכאן. רוצה שנביא לך את זה? צפצפת. עכשיו תהיי שולחן מתקפל ענק. אנחנו הבאנו שולחן עם 4 כיסאות. רבקה פעם עשתה גולס לבד. רבקה פעם עשתה גולס לבד. לנו, התחילה ללכת והיא בורחת ובורחת ובורחת. נפלה. רגע, חייקי, את מפריעה לי. קמה ונופלת, קמה ונופלת. כל רגע נופלת. חנלה מחזירה אותה. חנלה! כן, כן, ברור. בואו, כל הילדים פה. נפקלה. לא, לרבקה יפה. אבל אני רוצה שיר לה עוד. טוב, עכשיו מה עושים בעוד יום הולדת? שרים צוקי, נכון? אומרים. תורת תורת ציווה לנו משה, מורש שקד יעקב. תורת ציווה לנו משה, מורש שקד יעקב. תעשי כפיים, תעשי שלום. תעשי שלום. השם, השם אלוקינו. שלום. השם אחד. אני יש לי הפתעות, חנלה כבר מקבלת. אבל אני לא יודעת את השיר הזה. איזה אותם מכירים? אני מסתכלת, ילדים, מי שאומר הכי יפה מקבל את ההפתעה שלו הראשון. שמע! שמע! זהו. היום יום ראשון, ג' באלול. מנדי מתחיל את היום הראשון שלו בכיתה א'. בהצלחה רבה ומופלגה למעלה מן המשוער, מנדי. מנדי תעזוב, חייקי תטפל בה. נו, לך מהר לכיתה. איך אתה מזדרב?
צריך להביא לי את הטוש לבא. אני אפילו. להגיד לך... לא לשכוח שאת החומש שמים תמיד למעלה. עמדת ליד, שימי תיק על הגב. תלמידים, לא לשכוח שהחומש צריך להיות מעל הסידור. תמיד, החומש הוא תמיד ראשון. עכשיו, סידור ידכם. רגע, יש עוד חומש. המקומות שאתם יושבים במשך השבוע, אני אגיד לכל תלמיד איפה להישאר. איפה שאתם יושבים עכשיו, אם תפסתם את המקום, זה לא אומר שאתם מקום אירוע, בעזרת השם, ממש נמצא שתיק, זה להוציא אותו. אני רואה שברוך השם, לרוב רובם של התלמידים, הספרים עטופים וחדשים, בוודאי עם העבודה מאוד מאוד קשה, לעטוף את המספרים. אני מקווה שבמשך השנה תשמרו על זה, כי ילד שעדיין החומה שלו והסידור. אתה תשב לידו, צריך לספר יושב כאן, תבטא, עכשיו כל הצדיק הדלת נפתח. בוקר טוב.
קוראים חי. אנחנו עכשיו נפתח את הסידורים. שיהיה בהצלחה, בשורות טובות, נפתח את הסידורים. ומודה אני. בוקר טוב. שרשום פה התפללתי יפה. אני רואה לכל ילדים שאני עובר ואני רואה שהם שמים אצבעות בפנים, כי מי שמצלם את המילים, מסתכל בפנים, הוא גם יודע לקרוא יותר טוב וגם יודע לכתוב. אם אני אגיד לילד, תכתוב את המילה הזאת בתפילה מודה אני, הוא כבר יודע כי הוא שם אצבע בפנים. גם אני בתור אדם מבוגר, גם אני משתדל לשים אצבע בפנים. אם אתם עושים אצבע בפנים, אתם תדעו גם לקרוא יותר טוב, גם לכתוב יותר טוב. אז אני מתחיל לכם היום באופן מיוחד מדבקה והתפללתי יפה. בבקשה. Hello,
אמר מגיע לה. אוי ואבוי. אמא, אני רוצה להראים? כן. חייקי, היום יום רביעי. היום, ביום ראשון חייקי מתחילה את שנת הלימודים. היום יש לה קבלת פנים עם המחנכת, ואנחנו עוד לא יודעים מי היא תהיה. זאת הפתעה, נכון? מה מי תהיה? המחנכת, אנחנו עוד לא יודעים. אני אעבור. יופי, יופי, אנחנו נתחיל. למרות שם בשמש. אנחנו רוצות להתחיל ילדות מתוקות. באתם כאן לבית הספר, נכון. אנחנו מאוד מאוד שמחות לקבל אתכם כאן בבית הספר שלנו, יחד עם כל הילדות. ואני מאוד מקווה שגם אתם שמחות. אני רואה שאתם ממש ממש גדולות ומתאימות כולכם לכיתה א'. לי קוראים המורה ציפור, ואני אהיה בעזרת השם המורה שלכם השנה. עכשיו אני רוצה להכיר את השמות שלכם, וגם החברות שיושבות לידכם רוצות להכיר אחת את השנייה. על כל שולחן יש לכם פרח. כל ילדה תיקח את הפרח שלה, שתסתכל היטב על הפרח. אתן מזהות מה כתוב עליו? מה אתה שואל מה זה שם מקום? לא, הן לא צריכות להיות. הן לא צריכות להיות, גברת איידמן. אבל גברת איידמן, אנחנו עוד קצת הילדה תרגע והיא תראה. יופי. עכשיו כל ילדה תגיד את השם שלה, והכיתה שלנו היא כמו גן. הילדות הנכבדות האלה הם פרחים בכיתה שלנו. כל ילדה את השם שלה תגיד ותשים לנו פה בגינה שלנו. אז בואי תתחילי. איפה היא לה? אבל את אחת לא שומעת, תגידי בקול. רחלי והמשפחה. בבקשה, תשים את הפרח שלך בגינה. רחלי וחקי. הלאה, שנייה. מלכימה. בבקשה. אתן שומעות? כן. כולן שומעות? לא. אז בקול, בבקשה. חני איזה יופי. ו? משפחה. איזה יופי. הלאה. נהדר. בוריגה. בבקשה. בקול. אבל רק אני שמעתי. בקול. בכיתה? 5. יופי. הלאה. הקבוצה הזאת. בוא נעלה עם הפרחים. בוא נחמוד. בואי חמודה. בואי גבה. תעמדו פה בשורה. יופי. עוד. בוא נעמוד פה. איזה יופי. תתחילי בבקשה. איך קוראים לך? רחלי? יוזר. בבקשה. ו? איזה מתוקה. יופי. יופי. עוד קול. יופי. מוסיכה. יופי. בית הפרח איפה אנחנו שמים? יופי. אפשר גם כאן מסביב לפרחים האלה, כן? לא חייבים. אפשר גם כאן מסביב. אנחנו נבנה לנו גינה פורחת. בוא לחמודות הכיתה הזאת, לאט לאט. תזכרו לא להתעכב בילדים. בסדר? שלום. שלום מתוקה, ברוכה הבאה. אני חושבת ששם הכיסא שלך. לכי מתוקה. בסדר? הנה, תעמדו פה בשורה. הנה, אתם צריכות ללכת לאגף השני של משרד עסקים. בסדר? כאן. כן, יופי. בואי תתחיל. בקול. רותי כהן, שימי את הפרח שלך בגינה. משי. ליפשיץ. בבקשה. איזה יופי. יופי. הלאה. סטל. פישר. אחרונה חביבה. סטיב חדש. ניתן לך לנוח קצת, או שאת רוצה לבוא אליי עם הפרח יחד עם הקבוצה. בואו חמודה. כן.
ראשונה? היא תהיה. כן, בטח. בואי חמודה, בקול. טוב, אני אעזור לה. אני לא צריכה לעזור לה. מושקי איידלמן, היא תשים את הפרק שלך למושקה, בבקשה. תבחרי איפה לשים? נהדר. בואי תחזירי למקום. יופי. הלאה. מושקי קסלמן. אני עוד מעט בנית הכר. בואי. את רוצה להיות איתי? את רוצה שאמא תישאר איתך? את רוצה שאמא תישאר? בקול. נו? יופי, מה? חסרתי גם את הבת שלי. שירי דרי. היא צריכה להגיע. רחל קטשווילי ואחרונה חביבה. ובואי מתוקה. בואי. מוסקוביץ', בואי מתוקה. בואי תפחני. יצאנו, בהצלחה. תודה רבה. חסרה לנו ילדה שם? כן? יש לך שלא הגיעה, נכון? אולי תגיע. תגיד לך מחכות עוד ילדה אחת חמודה. הנה, נפל לך לצחק. בואו נתחיל. תגידו לנו איך קוראים לך? הנה, ספרנה דינה. ספרנה איתי שם. יופי, מתוקה. ליברמן, חיה מושקע, מי לא? אוי. איך תשימי מתוקות? סימי להגיד לך שקודם שלא, אני ארים אותך. זה היה חווייתי. מסדרת להם את התמונה. שימו להם עגלה. יש לי עגלה. מה? עגלה יותר קצת. יש לי עגלה קצת. יאללה, להתראות בהצלחה, שיהיה בהצלחה לכולם. נועה חברות? איך לא שמו אותנו באותה כיתה? כן, כי אני בימי היערכות. מה שאחווה? זה בעזרה באחווה. מידה 8. את מזיזה אותי. אמא, רוצה שתראה לנו את הסרט מחר? אמא, רוצה שתראה לנו את הסרט מחר? שוקה בת 1.5 שנה, ילדה גדולה, מאכילה את עצמה, משקה את עצמה. תעשי פרצופי. יופי, רקדת מצוין. מי נגע לי בבטן? אמא! הנה, אנחנו רואים אותך. אבא! זה אימא, הוא יפה. מה ידע?
רוצה לאכול לבד. חובה. אני גם רצה לכל אחד. מה כתוב כאן? ברוך השם. כל מי שאומר לי שלום, אני רצה אליו ונותנת לו חיבוק ונשיקה. מה כתוב כאן? שחסידה יראת שמיים ולמדנית. מה רבקה? שחסידה יראת שמיים ולמדנית. היא בעלת מידות טובות ברוכת מעלות חשרונות. ומה עוד? רק זה. ומוצאת? חן בשכל טוב ועיני אלוקים האדם. יופי, עכשיו תשירי את השיר. רבקה לאחותי, רבקה לחמדתי, מתנה יקרה מבורא עולם. רבקה לאחותי, רבקה לחמדתי, מתנה יקרה מבורא עולם. רבקה לחסידה, חסידה יראת שמיים ולמדנית, בעלת מידות טובות ברוכת מעלות וחסד, מציין חן ושכל טוב ועיני אלוקים האדם. בראבו! כפיים לדינו. בכבוד. כפיים. אתה רואה מנדי עושה כפיים. מנדי, איזה שיר אתה רוצה לשיר לרבקה? מנדי. מה את רוצה, רבקה? אין לי שיר להמציא. רבקה מחוברת למוצצים. אחד בפה, אחד ביד ימין, אחד ביד שמאל. רבקה לאהובתי. נו, תשירי חייקי. אני עוד מנתקת, את רוצה לשיר? תשירי. אבל אני רוצה שרבקה להצדיקה, רבקה. אתה רוצה לשיר משהו על רבקה? משהו על רבקה? כן. אני יודעת רוצה משהו על רבקה. מה אתה רוצה? רבקה מאוהבת, רבקה מאוהבת על המטוסים. מה יש לי להגיד מה את רוצה? מאוהבת במוצצים? רבקוש. רבקוש. רבקה, עשי שלום לאמא. תעזבי אותה. אני רוצה להיות גדולה. אני לקחתי. תעזבי אותה, דיני. האם אתם שימים לב? רבקה אימנה לבית של אמא. יוזמה אישית.